טוב, אז ערב טוב לכולם, וברוכים הבאים לעוד פרק אחד קטן בסדרה שלנו מנחת יהודה. ספר מדהים אה, על התנהגות האדם, אפשר לומר ספר פנימי מאוד, ואנחנו מסבירים אותו אחת לאחת, אחת לאחת, אחד לאחד, אה, ולדעתי זה כבר השיעור השמיני בנושא. אנחנו בעמוד כ"ה, מאות ל"א, ואת השיעורים האחרונים אפשר למצוא ביוטיוב. בעזרת השם נעשה ונצליח. אדוני שפתי תפתח ופי תהילתך, שיעור יהיה לעילוי נשמת זוהרת אליה בת רחל, וגם חברנו דניאל טוויטו, וגם רחמים בן מרים. להבדיל להצלחת כל עם ישראל, שנזכה שהשמחה וההארה של פורים תאיר עלינו ותגן עלינו. אמ, אלף המגן. תכף פורים ממשמש ובא, ואנחנו רוצים לעשות סוג של הכנה. אה, נראה שהוא מדבר ומכוון גם לעניין הזה, ואנחנו ניתן לרב להוביל, בעזרת השם נסביר דברים. מזכיר לכולם, אפשר לשאול שאלות בצ'אט, בשמחה רבה, ונשתדל לענות. טוב, אז אומר הרב, באות ל"א, עיין בספר מאור ושמש, וזה לשונו, שמעתי מהרב הרבי מנשחיז, וזכרו יגן עלינו, שעל ידי האמונה יכול אדם להחיות מתים, ולהפוך כסף לזהב, ולשנות את כל דרכי הטבע. האמונה, בפשטות, כוחה רב מהרגיל להשיג דברים שהם למעלה מגדר טבעי, אה, אפשר לומר, שאומרים בעולם, מי שמאמין בניסים, נעשים לו גם ניסים. יפה. אות ל"ב, לב, לב הדבר. מצאתי כתוב במגדול עוז מיעבץ ז"ל, דיברנו על הרב יעבץ, דיברנו עליו בשיעור הקודם, רבי יעקב בן צבי, כן? אמר יעבץ וזה לשונו, החלק את האמונה להי צורות, 5 צורות. ולשיטתו יש 5 צורות לאמונה, ותקשיבו טוב. האלף, החכם. אם תשאל אליו במה הוא מאמין, אזי הוא ישיב כהוגן באלוקי השמיים, הרואה ואינו נראה, שהוא חופש בכל חדרי בטן, ובוחן כליות ולב, הוא משגיח על כל בריאה ובריאה בפרטות, על צערו וטובתו בכל רגע ורגע, כן? הוא מסבב כל הסיבות, הוא משפיע שפע ברכה מדעת עליון, כפי שאדם עושה עצמו לכלי לקבל שפע. ואכן לבבו אליו באמונה. אזי הוא מוכשר לקבל שפעתו ממנו יתברך שמו. זאת אומרת, הראשון הוא החכם. חכם מה הוא אומר, נכון? היו 4 בנים, כנגד 4 בנים דיברה התורה. עוד מעט פסח, עוד חודש, כן? חודש וחצי, חודש וקצת. אז החכם מה הוא אומר? החכם מאמין גדול באלוקי השמיים ואלוקי הארץ. אלוקי השמיים, הקדוש ברוך הוא, שהוא רואה ואינו נראה. שהוא יכול להאמין במשהו שהוא גם לא רואה, שזה מאוד מאוד קשה לנו. היום כולם רוצים להאמין, אבל בשביל להאמין הם רוצים לראות את הדבר. אז שידע האדם שלראות את הדבר אינה נקראת אמונה, אלא ידיעה. ואמונה זה מה שאתה לא יכול לראות, אתה לא יכול לדעת בוודאות, אלא אתה נאלץ להשתמש בכוח שהוא מעל השכל שלך. זהו כוח האמונה. והוא מאמין החכם הזה במשגיח, שהוא משגיח על כל בריאה ובריאה וכו', ומסובב את כל הסיבות וכו'. וכמו שהוא אומר הרב, כמו שאדם עושה את עצמו כלי לקבל שפע, כך הוא מוכן ומזומן לקבל שפע ממנו יתברך, וכאשר השפע הזה יורד מהשמיים, החכם הזה יקבל אותו. אבל, אומר הרב, 4 בנים זרים יולדו לאמונה. נכון. 4 בנים זרים יולדו לאמונה, אף על פי שנקראים יהודים. שימו לב, מתוך האמונה הפשוטה יצאו 4 ענפים לא כל כך טובים. והם לפניכם. א', רשע.
רשע מה הוא אומר? כן, כן, על דרך מה שכתוב בהגדה. רשע מה הוא אומר? אומר הרב, והוא שהוא מאמין באלוקי הארץ הנראה במעשיו. כן? הוא מאמין בכל מה שהוא רואה. והוא צלמא רשע דידהב. כן? הוא הצלם כמו ראש הזהב בארמית. כן? כמו עגל הזהב. ודראו דכסף מוצב מכסף. הזרוע שלו זה הכסף. מכסף אשר יענה את הכל. ומה הוא מאמין? בכסף. אליו ישליך יהב. נכון? כתוב, אשלך אל השם יהבך, הוא יכלכלך. אז הוא אומר פה, הרשע משליך אל הכסף את היהב שלו. אליו יקריב את עצמו באהבה. אוח, אנשים מוסרים את הנפש על הכסף. וואי, מהבוקר מצאת החמה צאת הנשמה. כי הכסף יעזור לו, ואם יהיה לו הרבה הרבה כסף, הוא ודאי יהיה מאושר. לפני שעה היה לי שיעור, אמרתי משפט שאומרים בעולם, אמר איזה מישהו אחד לרב שלו, אמר לו הרב, אם היה לי הכל, ודאי הייתי מאושר. ענה לו הרב, אם היית מאושר, ודאי היה לך הכל. אז תלוי מאיפה מסתכלים על זה. אז הרשע מאמין בכסף, אם יהיה לי כסף, אלוהי כסף וזהב, לא תעשה לך. אז זה שנאמרו שעם ישראל עשו את עגל הזהב, זה לא סתם נאמר ככה, יש נטייה לאדם להאמין בכסף. ממש להאמין בכסף עצמו, שהכסף יעזור לו. הוא רק שוכח שאחרי שהוא עובר מחלקה ומזדכה על הציוד, אין שום טעם בכסף שהוא הרוויח. אבל בכל זאת, כסף יענה את הכל, נכון? עם כסף אפשר לעשות הרבה מאוד דברים, אם מישהו בעל המאה, הוא בעל הדעה, זה מה שרואים בעולם, אז אנשים רודפים אחרי הכסף. אומר הרב, אליו יקריב את עצמו באהבה, ותהי אחריתו כמוהו. מה זאת אומרת? כמו שקורה עם הכסף שנשאר בארץ ובאדמה, ככה יהיה גם עם הבן אדם. שימו לב מה אומר הרב, טמון בארץ חבלו, כמו נר רשעים ידעך בעלות הלהב. כשהנר דולק, אז הלהבה עולה כלפי מעלה. הוא אומר, הנר של הרשע, מה המשל בזה? הנר של הרשע, הלהבה עולה למעלה, ובינתיים הנר הולך ונגמר, הולך ונגמר. ככה הרשע. מתלהב מאוד מדברים לא אמיתיים, ולאט לאט מתאדה וקובר את עצמו לאט לאט לאט, מדברים שהוא האמין שהם לא אמיתיים. למרות שהנר יש התלהבות, התלהבות, ובסוף יצא שהאדם עבד בשביל הכסף כל חייו, בסוף הוא לא נהנה וזה עבר למישהו אחר. אני לא אומר כאן שלא צריך לעבוד, ואני לא אומר שלא צריך להרוויח כסף, להפך, יהודי צריך להיות עשיר, רק אסור שהכסף ינהל אותו. זה ההבדל. זה הבדל גדול. אז היה לנו הענף שיצא מהאמונה, הענף הראשון הלא טוב מהאמונה, הוא הרשע. כי הרשע מאמין, אבל הוא מאמין בדבר לא נכון, הוא מאמין בכסף. הבנו? יופי. הצבוע, זה השני. זה הצבוע. אם יהיה בין קהל המאמינים בהשם אלוקים, ילך אחריהם. ואם הוא בין עובדים לכסף וזהב, ילך אחריהם. הצבוע אין לו דעה. אם מישהו נמצא בסביבה שלו, הוא הולך איתם. בין אם זה עובדי השם, ובין אם זה עובדי אלילים. אפשר, יהיה לו פה עזר מצריו, ולא ימצא מנוחה, ואין שריד במגוריו, בעבור שהוא תולה בדעת אחרים. הבן אדם הזה אין לו מנוחת הנפש לעולם. מי שלא יודע מה הוא רוצה באמת, וכל פעם דעתו משתנה, בהתאם לסביבה שהוא נמצא בה, לעולם לא יהיה לו שקט נפשי. הוא כל הזמן נמצא בתסביך עם עצמו, האם אני עושה נכון, או שאני צריך ללכת כמו החבר'ה האלה? האם אני טועה או צודק, או שאני צריך ללכת עם האנשים האלה? אז גם כשהוא נמצא במקומו, הוא חושב על המקום השני, כשהוא מגיע למקום השני, הוא חושב על המקום השלישי. ולעולם אין שריד במגוריו, הוא לא נמצא במקום שלו, הוא לא גר במקום שלו, אין לו דירת קבע. כל הזמן קופץ מדבר לדבר. זה הצבוע. שהוא תולה בדעת אחרים, שאין לו דעת משלו. איי, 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 איי. ג' הענף השלישי,
הלץ. הלץ הכוונה הליצן, כן? מי הוא הלץ? הלץ הוא בעייתי מאוד. למה? הוא יענה כי הוא לא מאמין בשום דבר, כן? הוא לא מאמין בכלום. והוא ממש כחיה רעה בטבעו, כן? כמו בהמה. המצער את כל חבריו, ואם הליצים ייקבר, כן? הלץ עושה צחוק מכל דבר, כן? אלה שמתבדחים וציניים על כל שטות, ופשוט לא מאמינים בכלום. ומה שקורה, כל הסביבה שלהם מצטערת בגלל שהם, מה שנקרא, מכבים את כולם. עושים צחוק מכל דבר. צחוק הכוונה ליצנות, לא הכוונה לצחוק. צחוק זה דבר חשוב, אבל לעשות צחוק מכל דבר ולא להתייחס לשום דבר ברצינות, זו תופעה קשה. ד' הפתי, זה האחרון, הזרוע האחרונה. אז אמרנו, היה לנו, טוב, בואו נסכם עם הפתי. הפתי יענה שהוא מאמין בכל דבר. נכון? בדיוק ההפך מהלץ, שלא מאמין בכלום. הפתי מאמין לכל דבר, שנאמר בשיר, פתי מאמין לכל דבר, לחתול ולעכבר. נכון? איזה שיר כזה, של ילדים. הפתי יענה שהוא מאמין לכל דבר, כי המזג הלבנה במוחו גבר. הרב משתמש פה בחרוזים כאלה, במליצות. המזג הלבנה במוחו גבר, הכוונה היא המראה הלבנה. אנחנו נדבר על זה בהמשך. אכן קרוב לקבל תועלת. יש שאלה ששאל רבי נחמן, מה עדיף להיות? פתי שמאמין לכל דבר, או ספקן שלא מאמין בכלום? אז לפי רבי נחמן, עדיף להיות פתי שמאמין לכל דבר. למה? שתי סיבות. א', הפתי יכול לקבל את האמת. כי אם האמת תבוא, תיקרא בדרכו, הוא יאמין בה, כי הוא מאמין בכל דבר. אבל הלץ, שלא מאמין בכלום, גם אם האמת תבוא לפניו, הוא לא יאמין בה בכלל, ואז יצא שהוא מפספס את הרכבת, מה שאין כן הפתי לא יפספס בקטע הזה, אם האמת תבוא לפניו, כי הוא יאמין בה. עוד דבר שכתוב בפסוק בתהילים, שומר פתאים השם. אז הקדוש ברוך הוא דואג לפתאים, אלה שהם פתי, הקדוש ברוך הוא דואג להם, יש להם מחלקה מיוחדת של השגחה. אז בסדר, לכתחילה לא צריך להיות אדם טבע כזה שמאמין לכל דבר. ולא צריך להיות איזה אדם שלא מחובר לקרקע. אלא כן, צריך לשאול שאלות ולהתעניין וכולי, להיות חכם, בבחינת החכם, שמחפש את האלוקות בכל דבר, שמחפש את האמת, אבל ודאי שלא להיות אחד שלא מאמין בכלום. יפה מאוד. סיימנו אות ל"ב, אנחנו קופצים לאות ל"ג. אמר עקיבא פלדמן, ברשת החברתית, הנקראת פייסבוק, אסתר המלכה צמה ואמרה תהילים, והיא אומנת הדסה. למדה ספר תהילים. יפה, חזק וברוך. כן, יפה. אות ל"ג. גם לבחינת האמת יש ארבע צורות. ארבעה צורות. הוא מבלבל פה בין הזכר לנקבה, אמרתי לכם, הוא היה אשכנזי, ושם לא היה להם, כשהוא היה מדבר, הוא לא היה לו הבדל בין זכר לנקבה. אז הוא אומר, לאמת יש ארבע צורות. כמו שלאמונה אמרנו שיצאו מן ארבעה ענפים, אלו ארבעה ענפים, אמרנו נסכם לאמונה ארבעה ענפים, זאת אומרת האמונה האמיתית שהיא הטובה, שממנה החכם יונק כשהוא מאמין באלוקי ישראל, אלוקי השמיים, יצא מהם ארבע אמונות שהן לא נכונות. אחד, הרשע, שמאמין בכסף. שתיים, היה הצבוע, שמאמין כל פעם במשהו אחר, תלוי באיזה סביבה הוא נמצא. שלוש, הספקן, הלץ, שלא מאמין בכלום, שזה גם סוג של אמונה, לא להאמין בכלום. זאת האמונה שלו, שאני לא מאמין בכלום. והפתי, שמאמין בכל דבר. יפה. אז גם לבחינת האמת יש ארבעה צורות. א', החכם השתדל בו לכבוד כל יום בדברי תורה וחוכמה לצורך קיום העולם. אני רוצה להגיד משהו. היום הייתי אצל מטופלת אחת, דיברנו על פתי. בסדר, אז נפגשתי עם מטופלת אחת תמימה מאוד, בת העדה האתיופית.
אני לא סתם אומר את זה, כי האתיופים יש בהם דבר מדהים, הם מאוד תמימים, בצורה טובה. אמ, אבל היא, מסכנה לא עלינו, היא חולה באיזושהי, לא משנה איזה מחלה, וזו מחלה שאפשר להבריא ממנה בצורה טבעית, אבל מכיוון שהיא עברה דרך בית החולים ודרך הרבה רופאים, והצליחו להפחיד אותה, נתנו לה מלא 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 תרופות שלא עושות לה טוב. ומכיוון שהיא מאמינה והאמינה ברופאים בתמימות, היא היום תלויה בזה. ושאלתי אותה היום, תגידי, למה, כאילו, אמרו לך את זה, ותקחי את זה, ותקחי את זה, וזה, למה לקחת? אמרתי לי, לא יודעת, הרופא אמר, אני לוקחת. ואז אמרתי לה, את יודעת, אפשר להבריא בצורה טבעית, כי עושים 1, 2, 3, 4, אוכלים בצורה כזאת, וישנים בצורה כזאת, ונושמים בצורה כזאת, וקצת פעילות גופנית, והנה טלפון של בן אדם שהבריא בדיוק מהמחלה הזאת, והיא קיבלה את זה. זאת אומרת, היא הצליחה להאמין גם במה שאני אמרתי לה. אני אומר, כל כך סבל היה יכול אולי להימנע, אם היא לא הייתה מאמינה ישר במה שהרופא יגיד. יש לנו נטייה, הרופאים עושים עבודת קודש. כל מה שקשור לרפואה דחופה, אני תמיד אומר את זה. אבל בעניינים של מחלות כרוניות וכולי, אין להם מושג. באמת, זה קצת קשה להגיד את זה. שולחים אנשים הביתה עם תרופות לכל החיים, קוראים לזה תרופה, אבל זה לא מרפא אף אחד. ומאוד מאוד קשה, מאוד קשה. תראו, סכרת, עיינו ערך, כולסטרול, לחץ דם, כן, כל מיני מחלות אוטואימוניות, דלקות בפרקים, וכו' וכו' וכו', כל כך הרבה אנשים סובלים, מקבלים כדורים לכל החיים, בסוף הגוף מתרגל לכדורים וזה לא עוזר, ואז צריך להחמיר את הכדורים וכו', לעבור לזריקות וכו'. האם זו נקראת רפואה בעיניכם? ודאי שלא. אלא מה? מכיוון שהרופא למד 7 שנים במקרה הרע ו10 שנים במקרה הטוב, והוא דוקטור וזה וזה וזה, אז הוא משרה הרגשה שהוא יודע מה שהוא אומר. ובהרבה מקרים זה לא נכון, לצערנו. אז אם אדם נותן אמון ברפואה הטבעית, ויודע ומבין ולומד וחוקר, שכמו שהגוף הצליח להביא את החולי הזה, כך הוא גם יכול לנסות להיפטר ממנו, אבל לאפשר לו לזה לקרות, עוד יש סיכוי שגם הוא יבריא מהדבר הזה שיש לו, אבל ברגע שהוא חרץ את גורלו עם הגיליוטינה של הרופאים והתרופות, כבר יותר קשה. אז כן, אז היום נתקלתי בעניין הזה של אישה שמאמינה באופן תמים ברופאים, למרות שהיא רואה שמה שנותנים לה לא עוזר. מרוב שהיא מקבלת תרופות, יש לה גם אומפרדקס. אמרתי לה למה? אז היא אומרת לי, מרוב התרופות יש לי צרבת, אז נתנו לי גם אומפרדקס. אתם מבינים את האבסורד? זה פשוט תפסתי את הראש, אמרתי, את לא מבינה מה הולך פה? זה מעגל קסמים שלא נגמר. אז מה אני אעשה? התחלנו לדבר וכו' וכו' וכו'. יש תמיד מה לעשות, אבל יודעים להרים ידיים. פשוט אישה, שנות ה-50 לחייה, עשו אותה זקנה, כבויה, מלאת, הייתה מלאת חיים, הפכה להיות קודרת, חשוכה. בשביל מה? למה צריך את זה? למה זה טוב? עוד כל החיים לפניה. חבל. זה לא אמור להיות ככה. לגוף יש יכולת לרפא את עצמו. אנחנו מוכיחים את זה, ברוך השם, כל פעם מחדש. רק מה? צריך אמונה. צריך אמונה בצדקת הדרך. ממשיך. סליחה, זה פשוט נושא שמאוד מאוד כואב לי. אני בתוך עמי אנוכי יושב, ואני מדבר רק מניסיון בקליניקה. גם לבחינת האמת יש 4 צורות. א', החכם משתדל בו לכבוד קונו בדברי תורה וחוכמה לצורך קיום העולם. מה החכם עושה? משתמש באמת לכבוד השם יתברך בדברי תורה וחוכמה לצורך קיום העולם. כן? לומד תורה, לומד חוכמה, הבין שזאת האמת, מקיים בזה את העולם. מעולה. ב', הרשע עושה ממנו, ממה? מהאמת, כלי לחורבן העולם. זה ההפך מהחכם. שמה הוא עושה? הוא מדבר לשון הרע באמת, כן? כיוון שיש מצווה לפרסם את החנפים, נכון? הוא אומר על הפלוני, אתם יודעים, ההוא ככה וככה, עשה ככה וככה, ראיתי אותו אומר ככה וככה וכולי. בגלל שזה אמת, זה לא שקר, זה אמת, זה מה שהוא עשה, אז הוא מפרסם את זה. מי אמר שמותר לך לפרסם את זה? הרי אתה לא מועיל לעולם, אתה רק מזיק ככה. וכן מבשר רעות באמת. אתם יודעים? הולך לאור, אתה יודע? פלוני נפטר, אתה יודע?
ההיא סגרה את העסק, אתה יודע, ההוא פשט את הרגל, אתה יודע, אלה מתגרשים, אתה יודע, תגיד לי, מי אמר לך לעשות את זה? מי אמר לך להיות אחד שמבשר בשורות איוב? במה אתה מועיל? מה, מה הועלת בזה? חוץ מלעשות לאנשים לחץ, או לתת להם הרגשה לא טובה, או לגרום להם לשנוא את השני, או בכלל, בן אדם מפרסם כל מיני חדשות לא טובות בעולם. זה, אין בזה מצווה. אפילו שזאת האמת, אין בזה מצווה לפרסם את זה. מה זה מועיל לך? לא, זה אמת, צריך, זה מצווה לפרסם. זה לא מצווה. שכל בעל אומן שונא בני אומנותו, ומצווה לקוברו ולקוראו כדג באמת, כן? ההוא פתח עסק, אחד לידו פתח עסק דומה, ההוא יש לו מצווה להוקיע, בגלל שכתוב שחז"ל אמרו שכל אומן שונא את בן אומנותו, אז חז"ל קבעו את זה, אז אני צריך להוקיע את השני, ולפרסם עליו ולעשות עליו פשקווילים וכל מיני דברים לא טובים. למה? כי זה האמת, זה האמת, ככה חז"ל אמרו, נכון? אם חז"ל קבעו את זה, אז מה אני יכול לעשות? יכול להתווכח עם זה? אז אני מקיים את דברי חז"ל. חז"ל אמרו שאומן שונא בן אומנותו, הנה בואו אני אוכיח לכם שאני שונא אותו, באמת, כי זה מה שזאת האמת. ובזה הוא מחריב את העולם. ועוד הרבה מצוות כאלו יש לו, והוא איש אמת לפי דעתו. ככה עושה הרשע, כן? זה נקרא נבל ברשות התורה. משתמש אה, בתורה כקרדום לחפור בה. ובמקום לקיים את העולם הוא מחריב אותו. כן, כמו הסיפור של קמצא ובר קמצא. מה היה? זוכרים? לפני שנחרב הבית? אז זה הסיפור של קמצא ובר קמצא, שהוא לא הזמין אותו, פשוט היה לו שם דומה, אז הוא הגיע לסעודה. יא חביבי, 100 אנשים בסעודה, כולם שם נהנים בכיף. אתה רואה את הפלוני הזה בסוף. מה אכפת לך? נכון, לא, אתה צודק, לא הזמנת אותו. אז מה, אז עכשיו תגרום לו לקום וללכת, תעיף אותו מכאן? מה הועלת בזה? מה הועלת בזה? משם התחילה השרשרת של חורבן בית המקדש. בשביל מה? בשם האמת? כי לא הזמנתי אותו. נו, אז לא הזמנת אותו, אז מה קרה? אז מה קרה? אדם רואה עכשיו, אה, יהודי שנורר כזה, לוקח צדקות מאנשים. אתה צודק, הוא צריך ללכת לעבוד. אתה צודק, הוא צריך לעשות פעולות כדי שיהיה לו טוב בחיים. מישהו ביקש ממך לחנך אותו, מישהו ביקש ממך, לא יודע, להיות מבקר. אתה רוצה תתרום, אתה לא רוצה אל תתרום, אבל מפה ללכת ולהגיד כל מיני דברים על אנשים, מה אכפת לך? מי שם אותך לשם? לא בשביל זה אתה פה. הכל בשם האמת. נכון, באמת אתה צודק, הוא צריך לעשות כך וכך, אבל הוא לא עשה. נו אז, הגימל, ארבע צורות האמת, נכון? זוכרים. הצורה השלישית, הצבוע והלץ. משתדלים באמת להרבות כוחם ועונם וכבודם וממונם, ומוסרים את נפשם על זה באמת. גם הצבוע וגם הלץ, שניהם יש להם איזושהי אמת משתנה, והם מוסרים עליה את הנפש. וזולת זאת לא יישמע על פיהם, כי כן ציווה להם כנען אביהם. כן, זה מין חרוז שהוא כותב. ד' ופתי ירבה דברים בלי חקר, ועיקר השתדלותו למצוא חן, ולהעניג, מהמילה עונג, את עצמו בתוך סביבה, והוא מבלה את הזמן בהבליו. אומר הפתי, מאמין לכל דבר. מישהו סיפר לו משהו, אל תשאל מה שמעתי, מה ראיתי, וואו, חבל לך על הזמן, אתה לא מאמין, אתה לא זה, אתה לא זה, הוא בכלל לא חקר את זה. הוא רק שמע את זה, תפס בזה כחלק מן האמת שלו. עכשיו, כדי שיאהבו אותו, או שיהיה מקובל בחברה, או שיאהבו אותו בסביבה שלו, אז הוא מוצא תענוג בזה שהוא משתתף עם אנשים למרות שהוא לא מאמין, הוא לא יודע אם להאמין בזה בכלל, הוא פשוט לא חקר את זה לעומק. אבל זה הפתי. הוא אומר, הוא להנהיג את עצמו בתוך סביביו, כלומר הסביבה שלו, הוא מבלה הזמן באהבה עליו. הוא מבלה את הזמן, מבלה מהמילה בלאי, בהבל שלו. כן, מתעסק בהבלים, בלי לחקור את האמת. יפה. עד כאן עניין של אמת ואמונה, פה בנושא הזה. עכשיו הוא כותב באות ל"ד דבר מעניין. הוא אומר, כתוב במדרש פנחס, שמקווה
אינה מצווה. פתאום הוא פונה למקווה, שימו לב. מעניין למה שעכשיו הוא פתאום הכניס לנו את העניין של המקווה. לכאורה זה לא קשור. מדברים עכשיו על אמת, על אמונה, מה הקשר למקווה? אומר, מקווה אינה מצווה, אבל הטובה שהמקווה עושה לאדם, אין שום מצווה יכולה לעשות לו. המקווה זה לא מצווה לאדם, לגבר. אין מצווה לגבר לטבול במקווה, בטח לא היום שאין לנו בית מקדש. ביטלו את תקנת עזרא וכולי, לא משנה, לא ניכנס לזה. אין חובה לגבר לטבול היום. אבל מה שמקווה יכול לעשות ליהודי, שום מצווה לא יכולה לעשות. מדהים. כל הסגות של הבעל שם טוב בזכות המקווה, תשאלו טוב בבא סאלי, הכל בזכות המקווה, תראו הרבה צדיקים שדבקים בעניין של מקווה. קשה להסביר את זה, אבל מי שמקפיד על מקווה, רואה את ההבדל בחיים שלו. מקווה משמח, מקווה מעורר, מקווה נותן כוח בעבודה, מקווה מסיר את הקליפות. יש אומרים לפי המקובלים שמקווה מחליף את הכתובת, יש לאדם כתובת בעוונות, כל אדם שעושה עוונות, העוונות כתובים על המצח, כן? ובכל פעם שאדם טובל במקווה, הוא מסיר, הוא משנה את הכתובת שיש לו על המצח, ואז הקליפות, הכוחות הרעים לא יכולים להידבק אליו. אבל בלי מקווה, בלי שאדם מפריד את הקליפה מפרידים על ידי המקווה, אז גם אם האדם עושה מצוות, יש כוח יניקה לכוחות הרעים לינוק ממנו, לקחת לו אנרגיה, לקחת לו שמחה, לקחת לו חשק בעבודה, לפזר את דעתו. כל כך הרבה דברים רעים נעשים מזה, שהאדם לא קולט למה הוא לא מצליח להקפיד ולהתמיד על כל דבר. למה הוא לא מצליח להתמחות בדבר עד הסוף? למה הוא בורח? למה אין לו חלוקת קשב כמו שצריך? למה הוא לא מצליח... לא הולך לו, תקוע, משהו תקוע. למה? למה? אז הרבה הרבה קשור בעניין של מקווה, כי בכל פעם שאדם עושה דברים לא טובים, ולא משנה כרגע מה, יש לו עוונות, ומזה דברים לא טובים יכולים להידבק בו, והוא חייב לטבול כדי להסיר את זה ממנו. האוויר של העולם היום, אומרים שאפילו האוויר של העולם לא נקי, מבחינה רוחנית. אז מאוד מאוד כדאי לגבר להקפיד בטבילה הזאת. ואדם שמקפיד בטבילה כל יום, רואה את השינוי בחיים שלו. קשה מאוד מאוד להסביר את זה, זה כמו להסביר לבן אדם מה הטעם של הגלידה עד שהוא טועם אותה. ממש ככה, אי אפשר להסביר את זה, איך זה, מה קורה כשטובלים במקווה בצורה מסודרת כל יום. אבל רואים בזה דברים נפלאים, ברוך השם, שנזכה כל יום, כל החיים שלנו. ורק בהתחלה זה קשה, אחר כך מתרגלים וזה קל. אבל זה לגברים שבינינו. נשים יש להם מצווה בפני עצמה. וידוע, אות ל"ה, סליחה. אז אומר שמקווה אינה מצווה והטובה שהמקווה עושה לאדם אין שום מצווה יכולה לעשות. לא, מצד שני כתוב שהעצבות היא אינה עבירה, אבל הרעה אשר העצבות עושה עמו אין שום עבירה יכולה לעשות לו. כן? אז כמו המשקל של מקווה זה לא מצווה, אבל הטובה שמקווה עושה לבן אדם אין טובה כזאת. אותו דבר הצד השני, שעבירה, עצבות זה לא עבירה. אין עבירה מש"ס המצוות לא תעשה, שלא להיות עצוב. אין דבר כזה, כן? אה, אבל רעה שנולדת מהעצבות, אין עבירה יותר גדולה מהדבר הזה. למה? כי העצבות, אומרים, גם רבי נחמן אמר שכל החולאים באים מחמת קלקול השמחה. זה מאוד מתאים לחודש אדר עכשיו שהוא חודש השמחה. אה, ולהבין שכשהאדם הוא לא שמח, ואני מדבר על שמחה כתוצאה של עבודה פנימית, כשהאדם הוא לא שמח, הוא לא יכול לעשות כלום, פשוט תקוע. כמו אדם שרוצה להיכנס לתוך הקונכייה שלו, רק שיעזבו אותו בשקט. אה, השמחה היא רגש של התפשטות החוצה, של להשפיע טוב לעולם, של לפתוח את הצינורות. אבל העצבות גורמת לאדם כמה שפחות לעשות, כמה שיותר להתכנס בתוך עצמו, להיכנס לתוך האגואיסטיות, לתוך ההתקרבנות, לתוך ההתמסכנות, לתוך הקונכייה. איך אמר האדם הזה? אף אחד לא מבין אותי, אף אחד לא במצב שלי, אף אחד לא יכול לעזור לי, וחבל לי על הזמן. בסדר, וכל מה שינסו מפה ומשם, זה לא משנה. כן? כל אחד בטוח שאף אחד לא חווה בחיים דברים כמוהו, אף אחד לא יודע מה זה, ואיך זה לחיות בתוך הגוף שלו, בתוך המחשבות שלו, בתוך הרגש שלו. בוודאי אין לזה תרופה, ודאי אף אחד לא יעזור לי. כן.
אבל לצערי אני רואה הרבה מטופלים כאלה, וגם מטופלות, שפשוט התייאשו מהחיים, ורואים שכשהם מפיחים בהם תקווה ואופק, הרבה דברים משתנים. אה, יש לי ממש הרצאה שלמה על שמחה, איך שמחה היא כלי לריפוי גוף ונפש. צריכים בעזרת השם לעשות פעם אחת שיעור על זה, כדי להבין מה הכוח של שמחה. ממש יש מחקרים שמראים ששמחה שמחה וצחוק, זה משפר את הפרוגנוזה. פרוגנוזה זה סיכויי ההחלמה של האדם. יש סיפורים שלמים על אנשים שרק באמצעות שמחה הצליחו לרפא את עצמם. יש מחקרים שמראים אדם שלקח שתי קבוצות של אנשים, אה, אה, ושתי הקבוצות האלה טבלו את ידיהם במי קרח. הוא אומר, הקבוצה הזאת, לא עשו איתם כלום, הקבוצה השנייה הצחיקו אותם, והקבוצה שהצחיקו אותם, הצליחו להחזיק את הידיים בתוך מי קרח הרבה יותר זמן מהקבוצה השנייה, כי הם לא הרגישו כאב. דיברנו על זה או לא דיברנו על זה, ילדים, מה עושים איתם אצל רופא שיניים? גז צחוק. יש הרבה דברים ששמחה וצחוק עושים ששום דבר אחר לא יכול לעשות. אין מה לעשות, והשמחה זה תוצאה של עבודה, ועבודה יומיומית. כי כשאדם קטן, באופן טבעי, הוא אופטימי ושמח, אבל כשהוא גדול, כל מיני דברים מכסים על השמחה שלו, בעיקר הדעת והשכל שלו, כן, כמו שנאמר בחז"ל, מוסיף דעת, מוסיף מכאוב, נכון? ובוא נגיד שהגוגל לא תורם לשמחה הזאת, אה, אז, אז הולכת לו לאיבוד השמחה איפשהו. הייתי מצפה מאנשים בדור שלנו, שככל שיש יותר קדמה וטכנולוגיה וכולי, כל העולם בכף ידך תהיה יותר שמח. מסתבר שבדיוק ההפך. אז מה? מה תגידו על זה? ואת זה יודעים על פי המדד של התרופות הפסיכיאטריות שהן מצויות בעולם. ידוע ש, אה, שאחוז הצריכה של התרופות הפסיכיאטריות עלה פלאים בשנים האחרונות, וזה לא סתם. אז תגידו לי אם זה שמחה או לא. לא נראה לי שאנשים שמחים. אנשים יכולים לצחוק. אנשים יכולים להעביר את החיים בבדיחה, בבדיחותא. להגיד להם שהם שמחים מזה? אני לא בטוח בכלל. שמחה, יש לה מדד. האדם מרוצה מהחיים שלו, שמח בחלקו, לא משנה מה החלק שלו, הוא שמח בו. הוא כיף לו לקום בבוקר, כיף לו ללכת לישון. נהנה מהחיים, הוא חיובי. הוא רואה את החיים בצורה חיובית. הוא רואה את החיים בעין טובה. הוא רואה טוב על אחרים. הוא רואה טוב על עצמו. הוא מרגיש, יש לו מנוע פנימי לעשות, יש לו דחף לעשות דברים. ואם אין לאדם את זה, אין לו שום כוח להבריא משום דבר. לא בגוף ולא בנפש. ותארו לכם שאנשים מסתובבים ככה יום-יום, וככה עוברים להם החיים. ואתה אומר, האדם הזה חי בעיניך? לא. אמנם נושם, הוא אמנם הולך, הוא אמנם אוכל, הוא אמנם ישן. הוא לא באמת נקרא חי. כוח השמחה. אז חודש אדר, יש לו סגולה טובה, להשיג שמחה גדולה, אה, ובעזרת השם נזכה לאסוף את האור הזה. אות ל"ה, עוד קצת ונעצור. וידוע, פירוש על הפסוק עצביהם, כסף וזהב, מעשה ידי אדם. פה להם ולא ידברו, אוזניים להם ולא ישמעו וכולי, כמו שכתוב בתהילים בפרק קט"ו. כן? אומרים את זה בהלל, נכון? שעצביהם, מה זה עצביהם? מלשון עצבות, הבעל האדם. למה היא באה לאדם? אומר הרב, הוא בעבור שחושב שכסף וזהב מעשה ידי אדם. מה אומר הפסוק? עצביהם, כסף וזהב מעשה ידי אדם. שהעצבות שלהם באה כי הם חושבים שהכסף והזהב הוא מעשה ידי אדם. ואת מי הם שוכחים? את תתה. שכוחו ועוצם ידו עשה לו את החיל הזה. בן אדם בטוח שהוא בעצמו עשה את זה. כן? מי הלך לעבוד? מי הרוויח? למי נכנס הכסף לבנק? אצל מי זה בעובר ושב? אצלי. אזי בבחינת פה להם ולא ידברו. מה הכוונה? שאינם מתפללים להשם בתחנונים, להשם יתברך. נכון? מה זה פה להם ולא ידברו? שהם לא מצליחים להוציא תפילה להשם, תודה ריבונו של עולם, תן לנו פרנסה ריבונו של עולם. לא מצליחים להגיד, לא מצליחים לדבר עם השם.
הם יודעים הם מביאים את הכסף. ובבחינת אוזניים להם ולא ישמעו. מה הכוונה? שהם טרודים בדעתם, אין להם סבלנות ויכולת לשמוע מישהו אחר, כן? כמו שכתוב על בני ישראל, שלא שמעו אל משה, למה? מקוצר רוח ועבודה קשה. לא הצליחו לשמוע מה משה רבנו רצה להגיד להם, כי הם היו עסוקים בלעבוד ולעבוד ולעבוד. בקוצר רוח לא הייתה להם סבלנות. ואין להם פנאי לעשות דבר אחד כתיקונו, וזו צרה של הדור שלנו. שהם על כל דבר ממהרים לעשות ולא מתמקדים בשום דבר. שימו לב, זה אמר חכם לפני 100 שנה, לא עכשיו. תראו מה הוא אומר. אלה שטרודים בכסף. וממהרים על עצמם בעבודתם, כל הזמן ממהרים בעבודה שלהם. ותמיד מביטים על השעון בעת מלאכתם. כל הזמן מסתכלים על השעון. מה השעה? מה קורה? מה יהיה? מה זה? על כן, אין להם ראש לשמוע דברי תורה. הם עסוקים בעבודה. וגם כשהם הולכים ללמוד, אין להם ראש לשמוע דברי תורה. תראו את האנשים האלה, יבואו לשיעור תורה, ירדמו. הם לא יכולים לשמוע דברי תורה בשעת הלימוד, ולא להתפלל כהוגן בשעת התפילה, כי גם בזמן התפילה הם חושבים על העבודה, מה יקרה אחרי, ולא לעשות מלאכתם כהוגן בשעת עבודתם. מרוב שהם כל הזמן ממהרים, וכבר רוצים את הדבר הבא, וכבר את העבודה הבאה, וכבר להכניס עוד, וכבר להכניס עוד, הם לא מצליחים להתמקד בשום דבר. וכמוהם יהיו עושיהם. כל אשר בוטח בהם. ההמשך של הפסוק זה כמו מי עושה עם כל אשר בוטח בהם, אלא מה אומר? מי שמתנהג כמו האנשים האלה, יעשה כמו האנשים האלה, וגם כמו שהם בוטחים בשטות, גם הם יבטחו בשטות. זה פירוש דרש לפסוק הזה בתהילים. ל"ו, ואמר לי מורי שליט"א מתותשים, הם כבר לא שליט"א, בטח זכותו יגן עלינו, אבל אמר לי מורי שליט"א, ששמחה סגולה לפרנסה. או, כסף ואוכל זה שני דברים שאנשים אוהבים? בוא נראה. אז למה שמחה היא סגולה לפרנסה? תראו איזה יופי זה מתחבר לנו לשיעור עם חודש אדר. ורמז לזה שסופי תיבות של והיית אח שמח, היית תף אח כף שמח חטא. סופי התיבות הם סופי התיבות של פותח את ידיך. סוד עצום בפסוק פותח את ידיך, זה לא השיעור עכשיו, יש סוד עצום בזה, ולכן כשאומרים פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, צריך לכוון טוב בפסוק הזה שהקדוש ברוך הוא ישפיע שפע דרך הידיים שלנו, דרך אצבעות הידיים שלנו. אם אפשר במילה אחת לומר, אז כשאנחנו אומרים פותח את ידיך, צריך לכוון פותח את יודיך. מה הכוונה יודיך? יש לנו שתי שמות. שניים מהשמות של הקדוש ברוך הוא, שם הוויה, י' כ' ו' כ', ושם השני זה שם אדנות, א' ד' נ' י'. בדרך כלל אנחנו אומרים את שם השם, אנחנו אומרים שם אדנות ומתכוונים לשם הוויה. אתה קורא עכשיו ברוך אתה השם. אתה לא אומר ברוך אתה י' כ' ו' כ', אתה אומר ברוך אתה אדו שם, נכון? אז אתה בעצם אומר את שם אדנות, אדני, אומר את שם אדני, אבל מכוון בשם הוויה. לכן תראו בסידורים שכשכתוב ברוך אתה השם, לפני המילה אלוקנו, יש ציור של 4 אותיות הוויה ו4 אותיות אדנות, אחת בתוך השנייה. כאשר זה אות י' אחרי האות א', אות ה' אחרי האות ד', אות ו' אחרי האות נ', אות ה' אחרי האות י'. כן? שם הוויה ואדני ביחד. למה אני מספר לכם את כל זה? כי כשאדם אומר פותח את ידיך יכוון יודיך, שהיוד של שם הוויה והיוד של שם אדני בסוף, מתוכם יושפע לו שפע גדול. הנה למדתם סוד גדול, מה זה פותח את ידיך. אז מהיום פותח את ידיך, תפתחו ידיים גדולות, שהקדוש ברוך הוא ישפיע בכלי גדול. פותח את ידיך, זה שם, יש בו בסופי הטובות שלו, כמו והיית אח שמח, נכון? זה מה שהרב רצה להגיד, וגם
אומר הרב, הוא השם החותך חיים לכל חי. יש שם קדוש, אחד משמות, מאב שמות, לא משנה, זה עניין קבלי, שנקרא ח' ת' כ'. תראו, אם פעם תתקלו בעין בית שמות, תראו שיש שם ח' ת' כ', והוא שם חותך חיים לכל חי, וגם יש לו עניין עם הפרנסה, וגם עם השמחה. אז ראינו איך קשור שמחה לפרנסה. ואמר, כל פרשת התוכחה שבתורה, כן? זוכרים? סיים שכל הצרות באות לאדם, למה? תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה, ובטוב לב מרוב כל. כי אתה יכול לעשות דברים, אבל זה שאתה עושה את זה בלי שמחה, זה בעצם בלי חיות, כמו לאכול אוכל בלי תבלינים. וגם השמחה איננה מצווה, אומר הרב. והטובה שהשמחה עושה עמו, אין שום מצווה יכולה לעשות לו. אוי, כמה דברים השמחה עושה. שמחה זה המנוע של החיים. מנוע. ששמחת המצווה והמעשה בזמנה, מביאה אותו לכל המדרגות הגדולות. כן, שאלו את רבנו ארי, איך הגעת למעלות הגדולות שלך? אמר, כל מצווה שעשיתי, עשיתי אותה בשמחה. הוא מכניע את כל העיכובים המונעים אותו מעבודת השם ומההצלחה. ממש, שמחה, דבר כל כך חשוב, עד שבגלל שהגוף לא מבדיל בין שמחה וצחוק אמיתיים למאולצים, ברגע שאדם מחייך, אפילו אם זה מאולץ, הגוף שלו מפחיש אנדורפינים. תעשו מבחן פעם, תנסו אותי, כל פעם שאתם כועסים, שימו עט בין השיניים. למה? כי ברגע ששים את העט בין השיניים, אז הוא חייב לחייך. ויכול להיות שזה מאולץ, אבל עדיין הפעולה של הרוגע עובדת, וראו מחקרים ששמחה וצחוק מורידים את רמת הקורטיזול בדם, שקורטיזול הוא הורמון של סטרס, אז הנה הרווחנו כמה פעמים. מאיפה הרב קורא? לא הייתי בתחילת השיעור, אנחנו קוראים מהספר מנחת יהודה, בעמוד כוח, באות למד זין. יפה. ואמר בעל מבחר פנינים ז"ל, שאלו לחכם, אחד, למה לא ניכר עליך סימן דאגה? לא יגיד, למה אתה אף פעם לא דואג? ראו איזה אחד, שאלו אותו, תגיד, אתה, הרב, למה אתה אף פעם לא דואג? אמר הרב, מימיי לא היה לי שום תועלת מן דאגתי, ומה לי לדאוג ולצייר את עצמי בחינם? אומר, תקשיב, לא משתלם לדאוג, כי אין שום תועלת בדאגה. הדאגה לא מביאה לכלום. כתוב בחובת הלבבות שדאגה, יש בהם את האותיות א', ג', ד' וה'. והאות היחידה שחסרה היא האות ב', שהיא מורה על ביטחון. כי האדם שיש לו ביטחון בהשם, הוא לא דואג. ומכל שכן, על דברים שאינם שלי. על מה אני דואג? על דברים שהם לא שלי? למה שאני אדאג על דברים שהם לא שלי? כי זה שיש לי, אינו שלי. גם מה שיש לי, אומר הרב, החכם הזה שאלו אותו, גם מה שיש לי, זה לא באמת שלי. כי ערום יצאתי מבטן אמי, וערום אשוב שמה, לאדמה. כשאדם נפטר, הוא נפטר ערום. וזה שיש לי עכשיו, הוא אצלי רק כמשכון, הקדוש ברוך הוא נתן לי אותו בהלוואה. כי השם נתן, והשם לקח. ותן לו משלו, כמו שאומרים חז"ל, תן לו משלו, כי אתה ושלך שלו. אל תפחד לתת לאחרים. כי מה שאתה נותן, זה גם קרה לו, זה גם קרה הכל של הקדוש ברוך הוא. מה אתה מפחד לתת? מה אתה דואג לתת? גם אתה, וגם זה, וגם הוא, כולכם שלו. כן אמר דוד המלך עליו השלום, ממך הכל, ומידך נתנו לך. כל מה שאדם נותן, הוא נותן ממה שיש לשם. את הספר אפשר להשיג אצל אוריאל אלפרין,
נכתוב את המספר שלי פה, אפשר לשלוח לי הודעה אחר כך. אני אתן את הטלפון של אוריאל, אפשר יהיה להשיג ממנו את הספר הזה בשמחה רבה. אז עד שהאדם מפחד לתת, או עד שהאדם דואג, ידע שאין לו מה לדאוג. כי שום דבר לא שלו גם ככה, אז על מה אתה דואג? הכל אצלך רק בהלוואה. משכנו לך, נתנו לך משכנתה, את החיים האלה כמשכנתה, אתה צריך בינתיים ליהנות ממה שיש לך. וידוע, רגע, טוב, נעמוד כאן בסייעתא דשמיא, ונאחל לכולם פורים שמח, ובעזרת השם, שנזכה שהשמחה תאיר בנו את האמת של החיים, והשמחה תעזור לנו באמונה, ונזכה בעזרת השם לאמונה אמיתית ותמימה בקדוש ברוך הוא. נזכה לראות עין בעין את הטובה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, למרות שלפעמים הטובה היא מוסתרת. אה, וזהו, ונאחל פורים שמח ואור גדול, ובעזרת השם ניפגש כאן כולנו ביחד בשבוע הבא. עד תודה כאן. רבה, היה ממש ממש מקסים. אפשר לשאול משהו רק? כן, בשמחה. לגבי הצום מחר. כן, אפשר לקום מוקדם ולאכול? כן. אפשר באיזה לעשות, צד? אפשר לעשות תנאי מעכשיו ולהגיד, אני מקבל על עצמי שאם אני אקום לפני עלות השחר, יהיה מותר לי לאכול ולשתות. למה? כי יש קללה כזאת בזוהר, שאם האדם ישן על מיטה בלילה, אז הוא כבר התחייב, ואסור לו לאכול ולשתות לפני התפילה. למרות שאצל אישה אין שום בעיה עם זה, לכתחילה היא יכולה, כי היא יכולה גם לאכול לפני התפילה. אז אין בעיה, מתי הצום מתחיל? בעלות השחר. עלות השחר פה בנתיבות, בעיקרון, באזור 4:45, משהו כזה. לא יודע, צריך להסתכל בזמנים כל אחד. לכתוב זמני היום איפה שאני גר, בגוגל, ואז לראות לפי זה. תודה רבה. בשמחה. ה- הספר הזה, מנחת יהודה, פשוט שיעורים מקסימים מקסימים. ברוך השם, ברוך השם, תודה. זכי. תודה, בשמחה רבה. יופי. אז כל טוב חברים, שלום וברכה, והשם איתכם גיבורי החיל. אמ, טוב.